הראייה היא החוש החשוב ביותר בתפקוד האדם. פגיעה בעין או עיבוד ראייה היא בעלת השלכות קשות על עצמאותו ואיכות חייו של האדם. מחלקת העיניים של הדסה היא מחלקת העיניים האקדמית המובילה בתחומה בישראל ומספקת שירות בכל תתי ההתמחויות הקשורות לבריאות העין. מדי שנה נבדקים במרפאות החוץ שלנו כ-40 אלף מטופלים המגיעים מרחבי הארץ ומחול, ובחדרי הניתוח מבוצעים כ-5,000 ניתוחים. אנו משתמשים בטכנולוגיות המובילות בעולם לצורך אבחון וטיפול. אמצעים אלו מאפשרים דיוק ברמה של עד מספר מיקרונים, כגודל תא. במעבדות המחלקה מבוצעים מחקרים פורצי דרך הנמצאים בחזית הבינלאומית של חקר העין והראייה. בין היתר, מחקרים גנטיים על מחלות מעברות שכיחות ונדירות, ומחקרים על ריפוי גנטי וריפוי תאי. צוות המחלקה מחויב לקידום בינלאומי של רפואת העיניים. במשך 50 השנים האחרונות, רופאינו יצאו בדחיפות למדינות מהעולם השלישי כדי להגיש סיוע קליני וכירורגי. כמו כן, המחלקה מקיימת התמחות בת 3 שנים לרופאים ממדינות מתפתחות, ועד כה התמחו ברופאים מ-36 מדינות.